מועקות נפשיות. שאלה שנשאלתי, מה לעשות כאשר יש לאדם מועקה נפשית? מה זה מועקה נפשית? האדם קם בבוקר ומרגיש סוג של מועקה, מרגיש בתוכו שלא טוב לו, מרגיש סוג של דיכאון פנימי, סוג של ייאוש פנימי, בן אדם מרגיש רע, מועקה, בן אדם לא יודע להסביר מה, ממה רע לי, בן אדם רע לו, פשוט בן אדם מרגיש שרע לו, בלי סיבה, לא יודע למה רע לו. והשאלה הנשאלת זה בעצם מה עושים כשיש לאדם מועקה נפשית. עכשיו אני רוצה להגיד איזה דבר. בעיקרון, מי שיחפש, יש בעולם אלפי שיטות, מיליוני שיטות, מה לעשות כשיש מועקה נפשית. יש אין סוף שיטות מה לעשות כשיש מועקה נפשית. ובעצם אני לא רוצה לחזור על כל השיטות הידועות והמוכרות, הידועות יותר והידועות פחות של מה לעשות כשיש מועקה נפשית, אלא אני רוצה לתת איזו פרספקטיבה חדשה, כי השיטות, עם כל הכבוד להן, עובדה שלא עוזרות בצורה חלקית במקרה הטוב, ולא עוזרות בכלל במקרה הרע. ובעצם אני לא מנסה לחזור על מה שכולם מדברים כל הזמן, אני מנסה לתת פה איזו פרספקטיבה חדשה. עכשיו, יכול להיות שהפרספקטיבה הזאת מוזרה, יכול להיות שהיא נשמעת קונספירטיבית מדי, או בלתי ניתנת להשגה, או כל תיאור אחר. הרעיון הוא שאני מנסה לתת את הפתרון האמיתי לכל המועקות שיש בעולם. זאת אומרת, לא מדובר פה, הפתרון שתכף נגיד אותו הוא לא רק למועקה מסוג אחד, אלא לכל סוגי המועקות שיש בעולם. ואם אני אחדד את זה עוד יותר, זה פתרון לא רק למועקות, זה פתרון למועקות, זה פתרון לדיכאונות, זה פתרון לכעסים, זה פתרון ללחצים, זה פתרון לכל סוגי התחושות הרעות שיש בעולם. אם אני אחדד את זה עוד יותר, זה פתרון לכל סוגי הרע שיש בעולם. וכשהגדרתי עכשיו את הפתרון שאני הולך לתת, בעצם גם כבר דרכו אפשר להבין מה הפתרון לכל סוגי הרע שיש בעולם. אני רוצה לחדד את זה עוד יותר. מועקה היא רק צורה של תחושה רעה. אוקיי, כשנותנים פתרון למועקה, בעצם נותנים פתרון לביטוי של תחושת רע. אבל מועקה היא רק צורה אחת של תחושת רע. יש בעולם הרבה תחושות רעות. יש תחושה של חרדה, ויש תחושה של חוסר ביטחון עצמי, ויש תחושה של חוסר אהבה עצמית, ויש תחושה של דיכאון, ויש תחושה של הלקאה עצמית. יש הרבה תחושות. והשאלה הנשאלת היא, זה מה בעצם אפשר לעשות כדי להתמודד עם כל סוגי התחושות הרעות שיש בעולם. וכשאנחנו בעצם מגדירים את השאלה בצורה כזאת, ממילא אנחנו מבינים שצריכה להיות פה תשובה אמיתית, זאת אומרת, זו תשובה רצינית שבאמת תיקח את כל סוגי התחושות הרעות שיש בעולם ותעלים אותם. כי אם נצליח למצוא דבר שיעלים את כל סוגי התחושות הרעות שיש בעולם, ממילא אין לנו לא מועקה ולא חרדה ולא פחד ולא כעס ולא שום דבר. אבל אם לא נצליח לפתור את את הרע משורשו, ומלא זה תמיד יחזור על עצמו, כי פעם יהיה מועקה כזאת, ופעם יהיה מועקה אחרת, ואם לא יהיה מועקה אז יהיה חרדה, ואם לא יהיה חרדה יהיה דיכאון, ואם לא יהיה דיכאון יהיה לחץ, אם לא לחץ יהיה כעס, ואם לא כעס יהיה חוסר סיפוק, וכו' וכו'. ואני רוצה לחדד עוד דבר. הסיבה, כל זמן שהאדם לא יצליח למצוא פתרון לתחושת הרע, לעניין של הרע בשורשו, כל זמן שאדם לא צריך לפתור את הרע בשורשו, הוא תמיד הרגיש שחסר לו משהו. בן אדם יכול לעשות את כל הסדנאות בעולם של חשיבה חיובית, את כל הסדנאות בעולם של איך להשתחרר במועקה, את כל הסדנאות של הצלחה, את כל מה שבן אדם רוצה שיעשה. בן אדם יכול להיות האיש המצליחן ביותר בעולם. כל זמן שהאדם לא הצליח למצוא בשורשו את הפתרון לעניין של תפיסת הרע, תמיד הוא ירגיש שחסר לו משהו. ואני אחדד עוד יותר, הסיבה שאנשים מרגישים תחושת מועקה תמידית היא בגלל שהאדם בתוך תוכו משהו באמת רוצה, זה להיפטר מכל הרע שקיים בעולם. כי כל זמן שהאדם חושב שיש רע בעולם, הוא תמיד ירגיש רע. עכשיו, אני לא בא להגיד שהוא ירגיש רק רע, אבל הוא תמיד ירגיש גם רע. הוא ירגיש תמיד רע. למה? כי תמיד האדם רוצה משהו יותר טוב, ותמיד האדם לא רוצה שיהיה לו פחות טוב. תמיד, לא משנה מה יקרה, תמיד האדם רוצה עוד משהו, ותמיד האדם לא רוצה לאבד את מה שיש לו. תמיד זה ככה. והסיבה שהאדם תמיד מרגיש רע, ואני אחדד עוד דבר, הסיבה שאנשים בעולם מרגישים מועקה, היא מתוך זה שבתוך תוכן הם מבינים שלא משנה מה שהם עושים, הם תמיד ממשיכים להיות בחוסר אושר. בן אדם עושה הרבה מאמצים כדי להיות מאושר, עובד, מתאמץ, עושה מלא פעולות כדי להיות מאושר, וברגע שבן אדם קולט
פעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם, שכל מה שהוא עושה אף פעם לא מביא אותו לתחושה של אושר. לא משנה מה שאדם עושה, תמיד הוא יהיה לא מאושר, ותמיד הוא יחפש עוד, ותמיד הוא לא ירגיש סיפוק, ותמיד הוא כמו משוגע יחפש עוד דברים. הדבר הזה הוא זה שמכניס את האדם למועקה, הוא זה שמכניס את האדם לדיכאון. העניין שבן אדם מחפש את האושר ולא מוצא אותו, זה הדיכאון. וכשבן אדם, והרבה פעמים בן אדם שמצליח, הוא דווקא מרגיש את המועקה. והמועקה הכי גדולה מרגיש אותה האדם שמצליח הכי הרבה. כי כשהוא מצליח הכי הרבה, אז הוא מגלה שאין לו שום דבר. כי כל הקונספט של העולם הזה, זה שאתה, אם תצליח, יהיה לך טוב. תצליח, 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 תצליח. ואז הבן אדם מצליח, ואז הוא מגלה שאין לו שום דבר. הצלחתי, הצלחתי, הצלחתי. ומה, ואני מאושר? ואני לא מאושר. ולכן לדוגמה מלא שחקני קולנוע יורדים לסמים ומתאבדים וכל מיני דברים כאלה, כי הם גילו שכל ההצלחה שלהם לא נותן להם כלום. הצלחתי וכולם רוצים להיות כמוני וכולם מעריכים אותי ואוהבים אותי ויש לי כסף ויש לי ככה ויש לי ככה ויש לי ככה, אבל אני עדיין לא מצליח לחוות שביעות רצון מהחיים. והדבר הזה מכניס את האדם למועקה רצינית, ואז הוא לוקח סמים, ואז הוא מחפש ככה, הוא מחפש ככה, אבל מה לעשות שהרצון לא מתמלא. גם בן אדם שלוקח סמים, אז מה, אז אחרי שהוא לוקח סמים הוא מפסיק לרצות לקחת סמים, אז הסמים הפכו אותו למאושר שהוא כבר לא רוצה יותר לקחת סמים? עכשיו הוא רוצה עוד יותר לקחת סמים, זה כל בן אדם ששותה מים של ים, מי ים מלוכים, שככל שהוא ישתה יותר הוא גם יהיה יותר צמא. אין פה, אין דבר אחר בעולם הזה, ככל שבן אדם משיג, תמיד הוא משיג והוא לא מרוצה, הוא משיג והוא לא מרוצה, הוא משיג והוא לא מרוצה, משיג והוא לא מרוצה. מה שהאדם באמת רוצה זה להפסיק לרצות, ואני מחדד את זה עוד יותר, המועקה המתמדת של כל האנשים בעולם, וכל האנשים בעולם נמצאים במועקה. מה זאת אומרת מועקה? אין אפילו בן אדם אחד בעולם שלא רוצה שום דבר. כל בן אדם רוצה משהו, וגם הרעיון הוא שלא רק שאין אף אחד שלא רוצה שום דבר, אלא גם אם יתנו לאדם את כל מה שהוא רוצה, גם אז הוא ימשיך לרצות. לא משנה מה שיתנו לבן אדם, מה אתה רוצה? בן אדם צריך לשאול, מה בא לי? אוקיי, בוא נחשוב שיש לי את הכל. אוקיי, סיימנו את הרצונות? לא, עכשיו אני רוצה משהו אחר, אין בעיה. בוא תעשה רשימה, נביא לך גם את מה שאתה רוצה. אוקיי, סיימנו? לא רוצה יותר כלום? לא, עכשיו אני רוצה ככה, ואני רוצה ככה, ורוצה ככה. ובן אדם אומר, לא נכון, אם יהיה לי את זה ואת זה ואת זה, אני אפסיק לרצות. אתה לא תפסיק לרצות. אם יהיה לך את כל מה שאתה רוצה, תהיה המלך של העולם. אז מה? אז עכשיו, אתה כבר מפסיק לעשות פעולות? אתה לא עושה יותר שום פעולה? לא, אני עדיין עושה פעולות, אני עדיין רוצה ככה. רגע, אבל למה? אבל אם הכל טוב לך, למה בכלל שאתה עושה פעולות? אם הכל טוב, אז למה בכלל לעשות פעולות? כשבן אדם עושה פעולה, זה כי הוא רוצה לעשות את הפעולה. אז אם הכל טוב לך, למה אתה בכלל עושה פעולות? האם בן אדם מסוגל לדמיין את עצמו שהוא לא עושה יותר שום פעולות, שכל הרצון שלו מתמלא ושהוא לא עושה יותר שום פעולה? מי שיתבונן על הדבר הזה לעומקו, הוא יבין את האמת מאיפה נובעות המועקות שלו. כי התת מודע של האדם, הפנימיות שבאדם, הרגש הפנימי שבאדם שמכוונן לאמת, מפוקס עליה, הוא יודע שיש פה בעיה מאוד רצינית, שלא משנה מה שיתנו לבן אדם, הוא אף פעם לא יהיה מאושר. והשאלה היא, זה מה בעצם עושים? ומי שבעצם רוצה, ואיך בעצם מגלים את התשובה לשאלה הזאת? התשובה לשאלה הזאת היא על ידי זה שהאדם, אוקיי, בוא נלך בהיגיון. בן אדם אומר, אני אף פעם לא מאושר, ובגלל זה אני במועקה. למה בן אדם יכול להיות במועקה? מה בן אדם רוצה יותר מכל? להרגיש טוב, להיות מאושר. כל פעולה שבן אדם עושה בעולם, ככה או ככה, זה תמיד כי הוא רוצה להרגיש טוב. יש הרבה אנשים שמרמים את עצמם שהם לא רוצים להרגיש טוב, שהם עושים דברים לא בשביל עצמם. אין דבר כזה, כל מה שבן אדם עושה בעולם, מכל סוג, מכל פעולה שהיא בעולם, זה אך ורק בשביל עצמו. גם אם בן אדם נדמה לו שהוא עושה בשביל מישהו אחר, הוא תמיד עושה בשביל עצמו. כשבן אדם הולך ברחוב והוא רואה עני ונותן לו צדקה, הוא עושה את זה כי הוא לא רוצה להרגיש רע שהעני הזה אין לו אוכל, אז הוא נותן לו צדקה, אבל הוא עושה את בשביל עצמו. כשכל, גם באמא שנותנת לילד של האוכל, זה לא בשביל הילד, זה בגלל שהיא לא רוצה, היא תרגיש רע אם הילד יהיה רעב, לכן היא נותנת לו אוכל, ולכן גם לפעמים הילד לא רוצה לאכול, האמא מכריחה אותו לאכול, כי היא בדמיון שלה החליטה שהוא צריך לאכול כדי שהיא לא תרגיש רע. היא בכלל לא עושה את זה בשביל הילד, היא בכלל לא עושה את זה בשבילה, היא לא רוצה להרגיש רע עם עצמה שהילד שלה רעב, ולכן היא אומרת לו, תאכל, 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 אבל אני לא רוצה לאכול, לא, תאכל, תאכל. אבל מה אתה, אבל אם זה בשבילי, אני לא רוצה לאכול, לא, אני אבל רוצה שאתה תאכל, כי אתה עושה את זה בשבילך, לא בשביל הילד שלך. כל מה שאתה עושה בעולם. עכשיו, ואנשים אומרים, מה זאת אומרת? אבל חשבתי שאני עושה בשביל אחרים, אף אחד לא עושה אף פעם בשביל, שום דבר בשביל אף אחד, בן אדם עושה רק בשביל עצמו. והרעיון הוא שהאדם רוצה להרגיש טוב, וברגע שבן אדם רוצה משהו, הוא רוצה למלא את הרצון העצמי שלו, והוא עושה את זה.
וכל מה שאדם עושה בעולם זה אך ורק כדי לגרום לעצמו להרגיש טוב. דהיינו, הדבר הגדול ביותר שהאדם באמת רוצה זה להרגיש טוב. ברגע שבן אדם לא מצליח להרגיש טוב, ממילא הוא נכנס לדיכאון של החיים, מרגיש מועקר, ריקנות, דיכאון קיומי.